שלום לכולם. היום נסביר איך לטפל בבעיה במייבש כביסה, בעיה E60. בעיה E60 אומרת שבעצם מייבש הכביסה התחמם יתר על המידה. הבעיה יכולה לנבוע מכמה סיבות. סיבה ראשונה, נתחיל, המסנן הזה אנחנו צריכים לרוקן אותו מלכלוך. נפתח, ננקה את כל הלכלוך שיש בפנים, נשאב. כעת הוא נקי, נחבר אותו חזרה ונחזיר למקום. הדבר השני שאפשר לעשות, הדלת הזאת נפתחת, יש לנו כאן את זה, אנחנו נקרא עוד, נקה אותו, נשטוף אותו במים, נחזיר חזרה למקום, נסגור ונפעיל את המייבש. אם התקלה חוזרת יש עוד מה לעשות, אנחנו נסובב את מייבש הכביסה ונפרק. סובבנו את מכונת הכביסה, סובבנו את מייבש הכביסה, נציג כאן את הברגים, יש לנו כאן תרמוסטט מאחורה, אליו אנחנו רוצים להגיע. נשתמש T20, ונתחיל לפרק. נפרק בסך הכל 5 ברגים, 1, 2, 3, 4, 5, זה הברג האחרון. וכעת עושים את הפילטר בצד ונמשיך לפרק את הברגים שיש לנו כאן. נתחיל מהברג הזה, לאחר מכן את זה, נקנה את שני הברגים, יש לנו כעת משאבת המים, אפשר לנתק, זאת לא הבעיה שלנו, נמשיך בפירוק. אנחנו עכשיו נוציא את כל הברגים שיש לנו כאן. נוציא את החלק הזה החוצה. הוצאנו את כל הברגים, פרט לברג האחרון, זה ברג פיליפס רגיל. פירקנו את הברג האחרון, הפיליפס, נוציא את זה החוצה. זהו גוף החימום, יש לו כאן שני ברגים למטה, נוציא אותם. נפרק את שני הברגים ונשחרר את גוף החימום. לתרמוסטט הזה רצינו להגיע. תשימו לב, יש כאן חור. אנחנו צריכים פשוט ללחוץ עליו עם סיכה. אני נלחץ עליו, תשימו לב שכשלוחצים עליו יש רעש קטן. טק, שמעתם? זהו. פשוט התרמוסטט קפץ בגלל חימום יתר. וכעת אפשר לחבר את הכל והמייבש יעבוד. חיברנו את המכסה הראשון, כעת נשאר רק לחבר את הפילטר. זהו, המייבש יעבוד כרגע כמו שצריך.